קורה, חבר'ה? אנחנו פה עושים סרטון. בואו נכנס לרובלוקס. אני עושה סרטון איתך. רוצים לראות אותנו משחקים רובלוקס? יותר נכון, בסרטון של היום משחקים רובלוקס. כנס אליי. טוב, כנס אליי. כן, משחקים גרו הגרדן, רוצה? יאללה, בוא. שנייה. תיכנס אליי, כי אני נכנסתי לשרת פרטי. שרת פרטי. וואו, ואז יהיה לנו כפול 2, מזל? אוקיי. חבר'ה, תקשיבו, אני אתן לכם את השם שלי, קוראים לי זנו. אם אתם רוצים להוסיף אותי בחברים, אז תרשמו זנו, אני כבר יאשר לכולם. נכון רום? בוא לראות את הגרדן שלי, תראה, הוא השתפר נורא. איפה אתה מולי? כן, תראה כמה שוגר אפל יש לי. מלא שוגר אפל. תסתכלו מה יש לו, יש לו רקון. יש לי רקון, קוק טאוול, יש לי את זה, ובון בלוסם. בון בלוסם. ותראה איך הצבתי פה את הכניסה למקום. וואו, ממש. איך השגת את זה אבל? זה השני הכי טוב. לא, זה. את מה? זה. זה? כן. זה, בזמן שלא שיחקת היה משהו נדיר כזה, שאי אפשר להשיג אותו יותר לעולם, וזה כנראה הולך להיות נדיר רבע. וואו. אז מה אתה אומר? יהיה לנו מלא מזל עכשיו. לא בטוח. טוב, בוא תראה את הבון בלוסם. לך לכאן איפה שהיית, בדיוק כאן. מה זה? מה, איך לקחת את זה? הוא הגיע. הנה, ואז הכל ניתאי. תקנה מלא פעמים את זה. ניתאי. למה לא אוהבת על אחד? כי לא באת אליי. רגע. טוב, אני אעשה לך את זה רגע. אוקיי. עכשיו תקנה פה את הכל עד שאתה תראה שאתה במשימה האחרונה, ואז אתה יכול לקנות ב100 מיליון את איך קוראים פה הכל? ככה. אבל אין לי רובוט. נכון, אין לך רובוט. שכחתי. שנייה, אני לוקח את הביצה שלי. קיבלתי 3 ביצות. רגע, רוצה לראות משהו מגניב? שנייה, אבל... איפה אתה? תלך רגע למקום הירוק. תלך למקום הירוק. איזה ירוק? ירוק, שם, בשוק הירוק. למה? אתה תראה אותי בעוד 3, 2, 1. כן, יש לך את הדבר הזה שמחזיקים ככה. אומר. פתאום יש את הדבר הכי שרציתי. כמה רובקס יש לי? 16. אם אתם רוצים, אני אאשר אתכם ואז אני אביא לכם את הדינוזאור. נכון רום? בטח יש להם דברים. כן, אבל אם יצא לי דברים דינוזאורים נדירים... יצא לי את הדינוזאור הכי נדיר ונתתי אותה לתומר. למה? לא יודע, כי לא בא לי. אני לא אוהב דינוזאור. תראה מה אני מחזיק. מה? רוצה לראות עוד משהו? אני יכול משהו? אני יכול את זה? זה כן לבלוק. אני יכול? אני יכול משהו? אני רוצה להראות לך הכל. אני יכול משהו? תראה את זה. תראה את זה, עומר. אני יכול את זה? זה משהו שאור אמר שהוא בין הנגרים. אני יכול את זה? יותר טוב מפנגר. אני יכול את הדבר הענקי, את המון מלון הענקי. המון מלון? רגע, דרגן פפר. זה, יכול? שילמתי על זה רובקס, גנבתי את זה לבן אדם.
לאכול את זה? לאכול את זה? זה אותו אחד כמו אחד של השוקולד. אבל אני אוכל משהו כבר? תראה, זה בון בלוסם. זה הסטייק הזה? את לא גנבתי אחד כזה ענקי. אבל אני אוכל את זה? את זה? לא למכור, תסמן את זה בלב. כמה זה שווה אבל? זה שווה הרבה. אבל איך? 2 מיליון. מה אתה עושה? תראה, הגרדן שלי ממש ריק לעומתך והוא יותר טוב משלך. איזה מצחיק זה? לא. מה? למה שמחקת את השוגר אפל? מה אמרת? למה מחקת את השוגר אפל? אני לא מחקתי את השוגר הבא, אני לא יודע. איפה הוא אז? נו. יש לי מלא. כולם זה בערך 7. ותראה, יש לי את הדבר הכי טוב. לא הכי טוב. הנה, תראה. זה כאילו. זה לא הכי טוב. זה היה הכי טוב. תראה את זה עכשיו. אני יודע איך זה נראה וזה יפה רצח. לקנות במבוק. אחותי סתומה, אתה יודע? אבל למה אמרת, נכון, פעם אתה הבאת לי מלא קוקנטים וזה הביא לי מיליונים? אבל תסתכל. מחקתי את כל הקוקנטים שלי. רוצה לראות איזה זרעים יש לי? יש לי 2 זרעים של בינסטוק. יש לי 2 זרעים של בינסטוק. תראה. אתה מחזיק דוג. 2 זרעים של בינסטוק. קיווי. תסתכל. יש לך 4 ביליון. יואו, יש לי 19 אפל, 19 תפוחים, 2 אמברלילים, כמובן, ומנגו יש לי 5, אני לא צריך מנגו, ויש פה, זה גזרים מיוחדים, עומר, זה גזרים מיוחדים, זה גזרים של קיץ, בוא אני אשתיל אותם. תגיד, יש אנשים שאין להם גזר? את הגזר הזה יש הרבה אנשים שם. שתקתי את כולם. שהוא זרה שלי. ספר? רוצה? חבר'ה, מתי שיהיה אפשר להביא זרעים, אני אתן לך זרע של אמברלילי. זרע של... אם אתם רוצים דברים, אנחנו נביא לכם מלא דברים, נכון רום? כן. ושיהיה לנו רובקס, אנחנו הולכים לעשות מוטיישנס לחיות. הטלפון שלי שם, מאיה. רוצה משהו שהוא דיסקו? למה? טוב, אז זה ביי, הסרטון חבר'ה. של היום.